יד שפה נמצאת לבין יד שפה לא נמצאת. אין, זה אותו דבר. זה הכוונה כשאנחנו רואים שהיש והאין הם אחד. כי הרבה אנשים טועים בזה, יש ואין אחד, לא הפירוש הוא שאין עולם. הפירוש הוא שתדע לך שזה אחד. שכל הישויות, כל הצמצומים, הם באמת נמצאים מה שנקרא ברמה המדעית, נקרא בסופרפוזיציה. כל הדברים כולם נמצאים כל הזמן בכל מקום. כל רגעי הזמן מתרחשים באותו רגע, כל המקומות נמצאים באותו מקום. אני אחדד את זה יותר. כל רגעי הזמן נמצאים באין זמן, כל המקומות נמצאים באין מקום. דהיינו ישות אחת מוחלטת ממש. ואף על פי כן, אתה בצמצום שלך חווה את זה כדברים נפרדים. שזה בעצם נקרא חוויית השלמות. כאשר אתה חווה את זה, רבי נחמן אומר, השכר שיקבלו לעתיד לבוא, מה תקבל לעתיד לבוא? מה? שתלמד תורה עם משה רבנו? מה זה ייתן לך? לא ייתן לך שום דבר. מה? שתלמד תורה מאלוהים? מה זה ייתן לך? לא ייתן לך שום דבר. רבי נחמן אומר, אתה יודע איזה שכר תקבל לעתיד לבוא? שתקבל שכל מסוים שבו אתה תבין שהכל אחד. זה נקרא השכר שתקבל לעתיד לבוא. כי אם אתה מצליח להבין את זה בשכל, או ככל שאתה מבין את זה טוב יותר בשכל, ככה אתה חווה את זה יותר. ואם אתה חווה את זה יותר, אז אתה יותר חווה שלמות. זה כל הסיפור כולו. אז רבי נחמן פה בעצם מנסה להסביר לדתיים את הכשל שיש באמונה שלהם. כי מצד האמת, הדתיים אין להם אמונה. כן, זה לא שהם באמת מאמינים. אם אתה תבוא לבן אדם דתי, תשאל אותו, למה אתה מאמין? אני אגיד לך, אתה יודע, בוא אני אוכיח לך שהאמונה שלי נכונה. יפה. אין שום בעיה, טוב מאוד. זאת אומרת שאתה לא באמת מאמין, יש לך הוכחות שהאמונה שלך נכונה. זאת אומרת, יש שכל שבגללו אתה מאמין. כן, אף אחד לא נולד והתחיל פתאום להאמין. פתאום התחיל להאמין, אין דבר כזה. והם קרה לו משהו, חשב משהו, התבונן במשהו, ואז הוא אומר, בוא נאמין, בוא נאמין. זאת אומרת שהאמונה יש לה סיבה. אם יש סיבה לאמונה, אז יש שכל, יש סיבה, יש שכל מסוים שמוביל אותך לאמונה שלך. ורבי נחמן פה מנסה לגרום להם להבין שהאמונה שלהם היא אמונת שקר. למה אמונת שקר? הוא אומר, רגע, רגע, מצד אחד אתה מאמין שאלוהים הוא אינסופי, מצד שני אתה אומר שגם כרגע הוא אינסופי, כן? כי לא יכול להיות שכרגע אלוהים הוא לא אינסופי, כי אם כן הוא לא אלוהים. אז מצד אחד אתה אומר שהוא אינסופי גם כרגע, שזה נקרא ממלא כל עלמין. זאת אומרת, גם כרגע הוא אינסוף. דיינו, כרגע אין מקום, אין זמן, אבל מצד שני אתה אומר שהוא צמצם את עצמו. אבל איך זה, שיש עולם. שהוא נקרא סובב כל עלמין, אז איך זה יכול להיות? רבי נחמן בעצם אומר לו, תקשיב, אתה מאמין, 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 אבל הדבר הזה הוא לא הגיוני, אתה פסיכי. זה בעצם מה שרבי נחמן מנסה להסביר לכל הדתיים שמאמינים, שעולים ברת העולם. אומרים, רגע, אתה לא מבין שיש פה אבסורד. כי אם אתה אומר שהוא ברת העולם, לברוא את העולם, פירושו צמצום. כי אם אתה אומר שאלוהים עשה משהו, שיש לו רצון, בעצם אמרת שהוא מצומצם, אז הוא לא אלוהים. אז רבי נחמן אומר, תבדוק, תבדוק את הנושא הזה, תראה, יש פה בעיה מאוד רצינית. ורבי נחמן אומר, שאם אתה תחקור את הנושא הזה, אתה תעזוב את אלוהים. אתה תשכח מהסיפור הזה שיש אלוהים. שכח. אין דבר כזה אלוהים, כי אם אתה אומר שיש אלוהים, שיש לו רצון, אז הוא לא אלוהים. אם אתה אומר שיש אלוהים שהוא טוב, אז הוא לא אלוהים. למה הוא לא אלוהים? למה אלוהים לא יכול להיות טוב? כי טוב זה אפשרי המציאות. אז אם אתה אומר שאלוהים הוא טוב, אז הוא אפשרי המציאות, אז הוא לא אלוהים. אלא אם כן מישהו גרם לו להיות טוב, אז הוא גם כן לא אלוהים, כן? ואז אם אתה תחקור את זה, אתה תגיע למסקנה שכל הסיפור הזה שאלוהים ברת העולם הוא קשקוש מצוץ מהאצבע. ואם אתה תחקור אותו מספיק טוב, אתה תמשיך לחקור ולא תפחד, אז בסופו של דבר אתה תקבל את השכל הגדול ואתה תבין שיש ואין זה דבר אחד. אבל אז כמובן אתה תהיה לך שכל אחר לגמרי, חיים אחרים, משהו אחר לגמרי, שאין לו שום קשר לחיים הדתיים, מה שנקרא חיים דתיים היום. או חיים רגילים. ורבי נחמן אומר, רק לעתיד לבוא אתה יכול להבין את הדבר הזה, רק אם יהיה לך את השכל הגדול. זאת אומרת, רבי נחמן פה בעצם רצה להדגיש להם, תקשיבו, לא יעזור לכם שום דבר. אף אחד ממכם לא מבין את את הנושאים האלה. ואני אקרא מהספר חיי מוהר"ן עוד כ"ד, רבי נחמן כותב ככה, אחר כשאמר העניין המבואר בסוף התורה הנ"ל, המדבר מדרכי השם שאי אפשר להבינם, שהם מבחינת אלו ואלו דברי אלוהים חיים, וכו' וכו'. אז פה כתוב ואמר שאף על פי שנמצא בספרי מקובלים תירוץ על קושייה הזאת וכיוצא בזה, כי הם רוצים לתרץ מה שזה מקים וזה מחמיר וזה מחסד וזה מגבורה, כן, באמת אלו ואלו דברי אלוהים וכו', אמר רבנו זיכרונו לברכה, אף על פי כן באמת, אלו התירוצים אינם כלום למבין קצת. זאת אומרת שרבי נחמן לוקח את ספרי המקובלים ואומר לך, תקשיב,
כל התירוצים שלהם אינם כלום למבין קצת. רבי נחמן אומר לך, עכשיו המטומטמים לא מבינים את מה שרבי נחמן אמר, אבל רבי נחמן אמר לך, תקשיב, אותם חכמים גדולים, גאונים, קדושים, צדיקים, בלה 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 בלה, אותם אנשים, כל מה שהם אמרו לך, כל התירוצים שלהם אינם כלום למבין קצת. אם טיפה היה לך שכל, היית מבין שאותם חכמים שנראים לך חכמים בכלל מטומטמים. כי אם אתה לוקח שאלה ותשובה שהארי כתב, שהרמח"ל כתב, הוא קרא שאלה ותשובה, ואתה אומר, תקשיב, אתה, כל התשובה שלו זה שום דבר. ולא, אתה לא צריך הרבה מאוד שכל כדי להבין שזה שום דבר, אלא אם רק יהיה לך טיפה שכל, אתה תבין שזה שום דבר. רק טיפה שכל, להבין קצת, אם אתה רק תבין קצת, אתה תראה שכל מה שהרמח"ל הביא תירוץ זה קשקוש. מה זה קשקוש? זה כלום, זה סתם טמטום. רגע, מה זאת אומרת? הרמח"ל היה מטומטם? מה, היה מטומטם? כן, היה מטומטם, מה לעשות? היה מטומטם. ואמר, בזה הלשון, יחגור אחד מותניו לומר תירוץ לגושיה הזאת בפניך, כי באמת אינו תירוץ כלל. רבי נחמן אומר, תדע לך, למרות שהם עושים הרבה תירוצים שם, תירוץ כזה ותירוץ כזה, וכל הרבנים יש להם תירוצים, שאנחנו לא יכולים להבין מה זה מעל הזמן, ושמעל הזמן לזמן אחר, וכל מיני תירוצים וסיפורים. יש להם הרבה חוכמות, הרי הרבנים יש להם הרבה המחבטים, המחזירים בתשובה, יש להם הרבה חוכמות, יש להם הרבה, הם הרי יש להם גאווה מאוד גדולה, הם הרי יודעים הכל. וברגע שאתה מתחיל לשאול אותם שאלות על הנושאים האלה, שרגע, אבל אם הוא אין סוף, אז איך אנחנו קיימים עכשיו? כן, אבל הוא אין סוף, אז איך אנחנו קיימים לך? לא! מתחיל לשקר אותך בכל מיני שקרים וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, ואמר בזה הלשון, יחגור אחד מותניו לומר תירוץ על קושייה הזאת בפניי, כי באמת אינו תירוץ כלל. רבי נחמן אומר, תדע לך, התירוצים שלהם זה אינו תירוץ כלל, זה בכלל לא. עכשיו, רבי נחמן אומר, יחגור אחד מותניו לומר תירוץ על קושייה הזאת בפניי, מה הכוונה? כי רבי נחמן אומר, רמז, זאת אומרת, תקשיבו, אתם מטומטמים, אתם לא מבינים שעובדים עליכם. כי אם רבי נחמן אמר שמי שמבין קצת, מי שיש לו קצת שכל, מבין שהתירוצים האלה מטופשים, זאת אומרת שאתם אפילו קצת שכל עליכם. מי שיש לו קצת שכל, מבין שהשאלה, שהתירוצים שלהם, הקושיות על אלוהים, כל התירוצים שלהם, זה לא תירוצים בכלל, זה כלום. אז זאת אומרת שאתם שלא מבינים את זה, אפילו קצת שכל אליכם. עכשיו, גם אותם אלה שתרצו את התירוצים, אותם חכמים, קדושים, עליונים, צדיקים, כל אחד ששבר אותם כמה שהוא רוצה, אפילו מקצת הם לא מבינים, אבל הם מבינים קצת, כי אם היה להם טיפה שכל, טיפה שכל, הם היו מבינים שכל התירוצים שלהם מקושקשים, אלא מה? שיש להם את הגאווה שלהם, את השיגעון שלהם, הם כסיבים כמו כולם, אז הם מאמינים, הולכים בזרם, יאללה, משה אמר, יאללה, בסדר, בוא נזרום אחריו, ואז הם מנסים, הם לא מחפשים את האמת, הם מנסים להוכיח שהתורה שלהם נכונה, שהאלוהים שלהם נכון. כי רבי נחמן התחייב, פה בהמשך, בתורה סמכלל, התחייב שמי שיחקור את הנושאים האלה, יעזוב את התורה, יעזוב את אלוהים. רבי נחמן התחייב, מי שישמש בשכל שלו, לעזוב את אלוהים. אין דבר כזה גם להיות חכם וגם להאמין באלוהים. אתה לא יכול, זו שאתה חכם או שאתה מאמין באלוהים, אי אפשר גם לגמרי. עכשיו, אין בעיה, אתה רוצה להגיד שאתה טיפש, תגיד שאתה טיפש, אין לי שום בעיה, כן? אבל לפחות תגיד שאתה טיפש, אל תלך בראש כל חוצות ותגיד, אני יכול להוכיח שיש אלוהים. מה להוכיח? הרי מה לך טיפה שכל, היית מבין שאין אלוהים? ושהתורה היא, ואם אין אלוהים, אז ברור שהתורה זה קשקוש, כן? אבל אותם צדיקים קדושים עליונים שהם חקרו את הנושאים האלה, הם היו אינטרסנטים, הם לא באו ממקום של מה האמת. כי אם היו באים במקום של מה האמת, רבי נחמן התחייב, שהם היו עוזבים את הכל. הם באו ממקום של לנסות להוכיח את המכוון, הם ניסו להוכיח שהתורה שלהם נכונה, הם אמרו קושייה, הם אמרו בוא נראה איך אנחנו מתרצים את זה. הם לא אמרו בוא נראה מה האמת. כי כל הקונספט התורני הוא קונספט של שקר. כשבן אדם לומד גמרא ויש לו שאלה על הגמרא, הוא לא שואל רגע מה האמת? אולי מה שכתוב פה זה לא נכון? לא, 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 חס וחלילה, מה שכתוב זה נכון? עכשיו תשאל למה זה נכון. זה נקרא השקר של האימא של השקר. מרגילים אותם לשקר, מרגילים אותם להיות מטומטמים. הוא אומר לו, לא, מה שרש"י כתב זה נכון. עכשיו בוא תשאל, לא יכול לשאול מי אמר שזה נכון, מי אמר שמה שמשה אמר נכון. מי אמר שמה שאלוהים אמר זה נכון? לא, חס וחלילה, תשאל למה זה נכון. זאת אומרת, קודם כל תשקר, תגיד זה נכון, עכשיו תשאל למה זה נכון. זאת אומרת, תתרגל להיות שקרן. ולכן אותו דבר, כשהם חקרו את הנושאים האלה,
בעצם לא באמת ניסו לבדוק מה האמת. הם ניסו לתמץ את השקר שלהם, שאלו רגע, למה האמונה שלנו נכונה, הרי לא הגיונית, אז הם שיקרו שקר נוסף. מה שנקרא שקר על שקר, שיקרו שקר על שקר. ורבי נחמן אומר, וכוונתו הייתה שהתירוצים לקושיות כאן אין בממש, לא מבעי התירוצים שבספרם חקרים, שבוודאי אין בהם כלום. אלא, ואחר כך שמביאים קושיות חזקות גדולות על דרכי השם, מעריכים בקושייתם, ואחר כך רוצים את הרצה, והתירוץ חלוש מאוד ונקל לסתרו. רבי נחמן אומר, כי מבין אחר כך שהתירוץ אינו כלום ונשאר בקושייה. רבי נחמן אומר פה, רק שמקרבר בזה, אלא אפילו קצת התירוצים המובעים בספרי המקובלים האמיתיים שהיו צדיקים, קדושים, בעלי השגה ורוח הקודש. אף על פי כן אי אפשר לתרץ את הקושייה על איזה תירוצים, כנראה ברור שהתשובה נשאר מעט וצריכים עוד לסמוך על אמונה. וכן על שם קושיות וקוצה באלו כגון הדיעה והבחירה, ומי שיש לו עיניים יראה שאין יכולים להבין התירוץ כלל בשכלנו. על כן אלינו נכנס בזה כלל לתרץ קושיות כאלו. רבי נחמן בעצם, ומי שיש לו שכל כלשהו, יראה שהתירוץ הוא ולא כלום, וכו' וכו' וכו'. מה שרבי נחמן פה בעצם ניסה לגרום לחבורת מטומטמים שהייתה סביבו להבין, יש פה עוד הסבר ארוך על העניין הזה. רבי נחמן אמר להם, אתם יודעים, אתם צריכים להאמין, להאמין. אי אפשר, אין לזה תירוץ בשכל, אין לזה תירוץ בשכל, אתם צריכים להאמין, להאמין, כי אין לזה הסבר בשכל. רבי נחמן בעצם ניסה לגרום להם להבין שהם מטומטמים נגד השכל. אין בעיה שתישאר מטומטם, רק לפחות תדע שאתה מטומטם. תדע שאתה מטומטם, אין בעיה. אתה רוצה להיות מטומטם, יש לך בחירה חופשית, לפחות רק תדע שאתה מטומטם. אל תחשוב שאתה חכם. אל תחשוב שהיהדות שלך מבוססת על איזה שכל גדול. תבין שהיהדות שלך מבוססת על טמטום גדול. אין בעיה, אתה יכול לקרוא לזה אמונה, אתה יכול לקרוא לזה אמונה נגד השכל, מה שאתה רוצה, אבל תדע שמצד האמת, אם היה לך שכל, לא היית מאמין ביהדות ובאלוהים היהודים ובתורה. תדע את זה. רבי נחמן מסביר להם. תראה, כי רבי נחמן לא יכל לבוא, להגיד להם, תקשיבו, אתם מטומטמים וכל החוכמה שלכם זרקו אותה לפח, תתקדמו קדימה. לא יכל להגיד להם כזה דבר, כי לא היו מקשיבים לו. הם לא באמת מחפשים את האמת, הם מחפשים להיות צודקים. אז רבי נחמן, מה עשה? היה חכם. כמו עם הבן מלך, עם הבן מלך שחשב שהוא תרנגול הודו. רבי נחמן אמר, מה אני אסביר להם שהם משוגעים? בואו נעשה להם בהפוכה, בואו נשחק את המשחק, בואו נהיה כמוהם. ואמר להם, תקשיבו, אני עכשיו אראה לכם איזה אמונה גדולה יש לי, אני אסביר לכם שכל היהדות כולה זה דבר מטופש, שכל הקונספט של אלוהים ברא את העולם הוא דבר מטופש ושקרי, כי יש פה דבר ויפוכו זה לא יכול להיות, ועכשיו אני אגיד לכם להאמין. ורבי נחמן רצה שהם יכווינו בשכל של עצמם שהאמונה שלהם היא נגד השכל. כי בתכלס, בפועל, אין אף אחד בכדור הארץ פה שיכול להאמין נגד השכל. אין דבר כזה להאמין נגד השכל. אתה לא יכול להאמין נגד השכל. אין אפשרות. אין דבר כזה להאמין נגד השכל. רבי נחמן, מה שהוא רצה שיקרה, שהמטומטמים האלה ישתמשו בשכל שלהם, ובסוף יגלו את אלוהים האמיתי, כן? אבל כדי לגרום לזה לקרות, הוא קודם כל חייב לזעזע עליהם את אמות הבניין. אז מה הוא עשה? הוא לקח את הדברים הכי בסיסיים ביהדות, הכי בסיסיים לנושא בריאת העולם, מסביר לך שכל ההסברים האלה על בריאת העולם לשטות מוחלטת ברמה השכלית. אומר לך, אתה יכול להמשיך להאמין, אני אפילו מעודד אותך להאמין, כן, כן, תאמין, תאמין, כן, תאמין, במרכאות, אבל תדע לך שזה נגד השכל. והוא אומר לך, תקשיב, כל התירוצים שיש בספרי המקובלים, אל תחשוב שזה אמיתי, כי הרבה פעמים שיש לבנן דתי שאלות באמונה, עכשיו הוא אומר, כן, תראה, אבל המקובלים חקרו את זה. והגיעו למסקנות, בכל זאת נשארו דתיים. היה להם, הרי הגאון מווילנה היה גאון גדול, בכל זאת נשאר דתי. עם כל הגאונות של הרמב״ם היה גאון גדול, בכל זאת נשאר דתי. אבל רבי נחמן אמר לך, תקשיב, אתה לא קולט, אם היה לך טיפה שכל, היית קולט שכל התירוצים שלהם זה קשקוש, שמקסימום אפשר לעשות ממנו חביתה, אפילו חביתה אי אפשר לעשות מהקשקוש הזה. רבי נחמן רצה לערער להם את האמונה העיוורת שלהם. הוא רצה להסביר להם, תקשיבו, אתם תפסיקו לא את האמונה העיוורת. רבי נחמן רצה לערער להם את הטמטום שלהם. תפסיקו לחשוב שאתם הולכים אחרי חבורת אנשים חכמים. תפסיק לחשוב שהגאון מבין היה חכם, או שהרמב"ם היה חכם. אולי היה לו איזה חוכמה באיזה נושא, כן? אבל לומר שבנושאים האלה הוא הבין, אין דבר כזה. בנושא האמונה, בנושא האלוהים, הם לא הבינו, כי הם שיקרו. כי היחיד, הצדיק היחיד בסדום היה רבי נחמן, כי כולם
אמרו שיש תמוצים. למה? וצריך להתבונן בזה טוב, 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 טוב. למה רק רבי נחמן אמר שאין תירוצים לשאלה הזאת? למה? מה הסיבה? כי כולם פחדו. כי הרמח"ל, הרמב"ם,